בדף 343, קע"ב, בפסקה ב', 10 שורות לפני הסוף של התואר הראשון. כמובן. ועל פי רוב רואים גם בעולם הזה סופם הרע של בעלי ניצחון וסיטרא אחרא. זאת אומרת שהסיטרא אחרא אף פעם לא מנצחת, כמו שאמרו במשנה, על דעתפת התופך, התפוך. כמו שבסופו של דבר הרע מפסיד. כמו שרואים בחוש שלפעמים מתגבר זה השר או המלך ומנצח כמה מלחמות. כן. אז למרות שרואים ממש המשך של השיעור שלנו, שבת, שגם אם לפעמים נדמה ורואים שאותו מלך מנצח כמה מלחמות, ואחר כך עומדים עליו ומנצחים אותו ומשפילים אותו עד לאפר. כן. בסופו של דבר זה תמיד מסתיים באותה צורה שהטוב מנצח את הרע. ואם יש שמצליח כל ימיו, עומדים אחר כך על בניו ומנצחים אותו. זאת אומרת שבסופו של דבר, גם אם אדם אחד לא ראה במשך כל ימיו את הטוב, זה לא בגלל שהרע גדול ממנו, פשוט מאוד שבתקופה הזאת, כן, נתנו לרע לנצח בקרב אחד, והבנים של אותו אדם יבואו ויהפכו את כל הקערה על פיה, והטוב ינצח בחזרה. כמבואר במלכים, בכל מלכי עשרת השבטים, שבתחילה נתקשר זה על זה וניצחו, ויש שהצליח כמה שנים, ויש שהניח המלוכה גם לבניו. ואחר כך סיבב השם יתברך, שקשרו עליו והחריטו את בניו אחריו, עד אשר לא השאירו לו מסתין ומשתין בקיר. וכן בסיפורי מלכי אומות העולם שהחריטו זה את זה. כלומר בסופו של דבר גם במלך גשמי, במלך רשע, סופו של דבר אלו אוכלים את אלו. אנחנו רואים את זה אצל ישמעאל, שאין להם מה לעשות אז הם אוכלים אחד את השני. אז בכל זאת תמיד הרע מפסיד, הקדוש ברוך הוא מוצא את החבולות כדי להרוס אותם. ועל זה היו מבלים ימיהם לנצח את חברו, ולבסוף נחרט הוא וזרעו על ידי זה דייקה. כלומר מי שחתם חוזה שלום, כן, בין שני רשעים, בסופו של דבר אותו רשע הורג את השני או השני הורג אותו וכו'. כלומר יש תמיד סוף טוב לסיפורים האלה, כי הטוב מנצח, כי הקדוש ברוך הוא המוסר מנצח. כי אדם פשוט אינו שכיח שיחריטו אותו ואת זרעו לגמרי, רחמנא ליצלן. אבל במלכים גדולים ועצומים שניצחו וכבשו מלחמות רבות, עליהם דייקה נתהפך כוס התרעלה וחרטו אותם ואת זרעם לגמרי. ואם כי מי שיש לו מוח בקודקודו ימלא פיו שחוק מניצחונם, וכי זהו ניצחון שינצח וינצח ולבסוף יהיה נחרט זרעו לגמרי על ידי זה, רחמנא ליצלן. כן, אסור ליפול למלכודת, לא לחשוב שהניצחון של הרע הוא ניצחון אמיתי. כי בסופו של דבר הם בעצמם הולכים, אז אסור ליפול למלכודת הזאת. ואפילו אם היה נשאר מלכותו לזרוע עד הנה, הלא באחרית יצטרך ליתן דין וחשבון על כל טיפה וטיפה של דם של שפח, אפילו מאומות העולם. כי אין העולם הפקר חס ושלום. הנה מילת המפתח. העולם הזה אינו מופקר. לכן תמיד צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא, שהמוסר מנצח, שהטוב מנצח, שהטוב שולט. כן? אז העולם הזה הוא לא הפקר. כן, בדיוק. הוא בוודאי יהיה דין ומשפט גדול לעתיד, אפילו על הדמים של אומות העולם שהרגו זה את זה. כלומר, כל אחד הולך לתת את הדין שלו, גם אומות העולם, על מי שהרג את האומה ההיא ומי ששלט על זה וכו'. ושפכו דמים רבים בחינם,
בשביל ניצחון הרע שלהם. הם חושבים שהרע שלהם מנצח, זה כמובן רק לשעתו. כי עתיד הקדוש ברוך הוא לטבוע אפילו אלבון סוסים מיד רוכביהם. כן. מה שאחר סוסים? זה ביטוי. כן, אבל מה סוס הוא חיה אחרת שמתית? לא, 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 ההפך. סוס, כן. ההפך, מי שרחב על הסוס, עתיד ייתן דין וחשבון על זה שהוא רחב על הסוס, והכאיב לו. בסדר? לטבוע את אלבון הסוסים, לא את הסוסים עצמם, כן. מיד רוכביהם. הסוסים של המלחמה נראה לי. כן, לא חשוב, גם סוסים רגילים. בדיוק, זה ביטוי שאפילו הסוס שרחבת עליו, על זכות מה? כן? מאיזו זכות רחבת על הסוס הזה? הרי זה בעל חיים שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אז מה? אתה שולט עליו? יפה, אז גם על זה צריך לתת דין וחשבון איך התנהגת לאותו סוס. מכל שכן, דמים של בני אדם. כלומר, העולם הזה לא מופקר. ולכן הטוב תמיד מנצח. מכל שכן וכל שכן, מי שעמד כנגד ישראל. כן? כל האומות שעמדו נגד ישראל, עתידות לתת את הדין על זה. וחס ושלום, ושפך דם ישראל וצייר אותם, מחמת עינו הרעה. וניצחונו הרע שבוודאי יהיה אחריתו להחריט. כלומר, זה לא ניצחון אמיתי, כי בסופו של דבר הוא נעלם מהעולם. כמו שכתוב, כי דורש דמים אותם זכר. לא שכח. נכון. וכתיב וניקיתי דמם לא ניקיתי. כן? כמו כן, כל הניצחונות של הבל, אפילו שבין ישראל בעצמם, מי שאינו כוונתו אל האמת, הנה המילה, בוודאי אין זה ניצחון כלל, מאחר שלא יצליח על ידי זה הניצחון לנצח. אז אם זה לא לנצח, זה לא אמת, ואם זה לא אמת, זה לא ניצחון. אם אני מבין מכל מה שקורה כאן, כל מה שקרה לנו, בעיקר, זה כל כך קרוב אלינו בשואה. כן. כלומר, כמו שבחור עתיד לתת לגרמנים ממש מכה רצינית, זה לאו דווקא לגרמנים, זה אומות העולם בכלל. וכל אחד בנקודה שלו, כלומר, למרות שהאומות עתידות לבוא בערבוביה, הקדוש ברוך הוא אומר להם להיכנס אחת אחת. כלומר, שלא יבלבלו לנו את הראש, אנחנו יודעים בדיוק מי עשה מה. כן, אבל זה לא הנקודה. הנקודה פה היא לא על הדבר הזה. הנקודה פה היא הדבר שהרע בחיים לא מנצח. שגם אם אתם רואים ניצחונות, זה ניצחונות רגעיים שאין להם נצח. ובגלל שאין להם נצח, הם שקר. זאת הנקודה. ולמה זאת הנקודה? כי אם לא אכפת לי עכשיו מי הקדוש ברוך הוא יעניש ומי הוא לא יעניש. עזבו את הדבר הזה, אנחנו מדברים על עצמנו. כל דבר רע שקרה לך בחיים, בגלל שזה לא אמיתי, הוא יעבור. זהו, זה מה שזה אומר. זאת אומרת, הדברים האמיתיים הם הדברים הנשארים. כל הדברים האחרים הם דברים שחולפים. זאת הנקודה. עד רבה, יקבל עונש ובושה גדולה מחמד זה, ויצטרך להיכנע בתכלית ההכנעה נגד המנוצח. כלומר, בסופו של דבר, הרע נכנע לטוב. כן, המנוצח ממנו בעולם הזה או בעולם הבא. כי אלוהים יבקש את הנרדף. זאת אומרת, אין ניצחון לרשעים, אין ניצחון לרשע, הקדוש ברוך הוא שולט בעולמו, העולם הזה אינו הפקר. על כן, עיקר הניצחון הוא ניצחון נצחי. בסדר? לא יכול להיות יותר ברור מזה. כשמדברים על ניצחון, מדברים על נצח. מי שמנצח זה מי שממשיך. דהיינו מי שזוכה לנצח את עצמו, לנצח תאוותיו ומידותיו הרעות, ולנצח את כל הרוצים למונעו מנקודת האמת, ולהרחיקו על ידי זה מאביו שבשמיים חס ושלום. זה הסוד. כן? כלומר, שום כוח כזה לא יכול לנצח את האדם. כי בסופו של דבר, הדבר הזה הוא לא אמיתי, לכן הוא לא נמשך לאורך זמן. יש פסוק לדבר הזה, קץ שם לחושך. זו האופטימיות הכי גדולה שיכולה להיות. כל אדם שעובר תקופה חשוכה, שידע בפירוש שיש פסוק שנקרא קץ שם לחושך, שהתקופה הקשה שהוא עובר היא לא אמיתית, עובדה היא לא נצחית.
ולכן זה חולף. אם אתה מפנים את הדבר הזה, הדבר הזה חולף יותר מהר. אם אתה לא מבין, זה יחלוף, אבל קצת יותר לאט, ואתה תסבול קצת יותר. כן? ככה זה עובד. כי מאחר שכוונתו לשמיים, באמת, הוא מנצח תמיד איך שיהיה, לא חשוב. בסופו של דבר, רק מה שמכוון באמת לשמיים, הוא זה שנשאר. כי מי שכוונתו באמת לעמיתו בשביל סיטרה דקדושה, איך שמתנהג עמו, הוא מנצח תמיד. לא חשוב. גם אם אתה רואה שהוא ניצח באיזה קרב, אותו כוח רע, ועכשיו נפלת לאיזה משבר, נפלת למראה שחורה, תדע לך שזה חולף. ואם תפנים את הרעיון, מיד תצא מהחשיכה הזאת. כי זה חולף. אז אם זה חולף, זה יכול לחלוף מהר. כי כל פעולה ותנועה קטנה או גדולה, שעושים בשביל הניצחון הזה, היא נשארת קיימת לנצח, לעולמי עד ולנצח נצחים. ופה יש עוד נקודה חשובה מאוד. ברגע שניצחת בתחום מסוים, התחום הזה קנוי לך לנצח. כלומר, אם השתלטת על כוח מיוחד שהיה חוסם אותך, אתה לא יכול לחזור אחורנית. גם אם נדמה לך שעוד פעם נפלת באותו מצב, זה לא נכון. התקדמת. זאת אומרת שהגבול הוא אף פעם לא חוזר להיות קטן יותר, אלא תמיד אתה מרחיב ושם את החיילים שלך בגבול רחב יותר. גם אם נדמה לך שעוד פעם נפלת, זה לא בשטח הראשון, זה בשטח השני. זאת אומרת שאנחנו בעצם מרחיבים את גבולות הקדושה בלי סוף. ושמים את החיילים שלנו בגבול החדש. כי אין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה, אפילו שכר שיחה נאה. כלומר, גם אם דיברת בצורה יפה, בצורה נאה, גם על זה אתה מקבל שכר. הקדוש ברוך הוא לא מקפח שום דבר. למה? כי הוא אמת. כמו שאמר ישעיה, ואני אמרתי, לריק יגעתי. כן? זה לא נכון. אכן משפטי את השם ופעולתי את אלוהי. כלומר, כל מה שיגענו, ואני חוזר ואומר, יגיעה של אמת עם רצון לעשות רצונו של מקום, שום דבר לא הולך לאיבוד. אדם מתפלל ולא נענה. הוא חושב שהתפילה שלו הייתה לשווא. זה לא נכון. אנחנו פשוט לא יודעים מה קורה בעולמות העליונים של התפילה, שום תפילה לא נזרקת לפח, לא הולכת לשווא. אין דבר כזה. זה פשוט, כן, ישמש לשלב אחר. גם אפילו אם מדובר בפקידה של חיים של בן אדם. נכון. כן. זה דבר גדול מאוד, כי זה הדבר, אין מר ממוות. נכון. ופה כאילו, נראה לך שהשתדלת ועשית ולא קרה כלום. ולא קרה כלום. זה לא נכון. זה דבר הכי קשה שיכול להיות נכון. לבן אדם. קרה. זה עדיין קורה, התפילה שלך נמצאת במקום בטוח, והיא תשמש עוד. אותו? לא, לאו דווקא אותו. את מי שהתפלל, כן. את מי שהתפלל, ואת הסובבים אותו לזמן המתאים לזה. והנשמה של אותו בן אדם. כן, נכון. לא, והנשמה של אותו בן אדם. של אותו בן אדם שגם הלך, עלתה בצורה אחרת ממה שהיא הייתה עולה ללא התפילות. בסדר? נמצא מי שמסתכל על האמת לאמיתו, זאת הנקודה, תמיד. לראות את האמת לאמיתה, האמת היא כוללת, לא לשכוח. אמת זה דבר של א', מ' ות', האותיות הכי קיצוניות באלף ב'. זו נקראת האמת. כלומר, מי שלא מסוגל לראות את המכלול, אז הוא רואה שקר. שקר זה שלוש אותיות דבוקות באלף ב'. נכון? קוף, שין, רש. זאת אומרת, הוא רואה רק פרט. הוא לא מצליח לראות את המכלול. אמת זה כולל, תמיד. אמת זה כלל, שקר זה פרט. כשאתה מבליט פרט, אתה בשקר. כשאתה רואה את הכלל, אתה באמת. יש מה לבקש את להבליט את הפרט כדי... לא, הפרט מובלט רק מתוך הכלל. אין פרט קיים בפני עצמו. אם זה פרט שיוצא מהאמת הכוללת, אז הוא בא ללמד על האמת. אבל אם יפרדת את אותו פרט,
והוא לא קשור לאמת כוללת, זה שקרי. אין שום דבר פה זה. הפרט לא קיים. כמו שאמרת, אתה אמרת לנו על זה שאנחנו עם הפרטיות שלנו, כשאנחנו בתוך כלל ישראל. נכון, נכון. אני פרט שיוצא מהכלל, שהוא בעצם זרוע של הכלל. אני קרן של הכלל, אז אני קיים. אבל אם אני פרט נפרד מהכלל, כפרתי בעיקר, אין לי קיום חס ושלום. בסדר? יום אחד בשבוע, כן, היום, יום ראשון, אינו קיים. הוא יום ראשון בשבת. היום יום אחד בשבת. כלומר, אם לא ידעתי לקשר אותו לשבת הכוללת, יום ראשון לא קיים. בסדר? ככה זה עובד. הכל הולך אחר הכלל. חוזר לכלל ותקשר את כל מה שאתה עושה לכלל. וגם כדי ללמוד אותו דבר, אם אתה לומד סוגיה כלשהי, בכל תחום, בכל מקצוע בתורה, ואתה לא יודע לקשר אותה לכלל של אותה סוגיה, היא תשכח. אתה לא תדע לחזור עליה. התפיסות קיצוניות של טוטליטריות אפילו של ישראל, שהם כאילו מתנתקים מהכלל האנושות, אז בעייתי. נכון. נכון, בדיוק אותו דבר. נמצא מי שמסתכל על האמת לאמיתו והולך בדרך האמת, תמיד, הוא משתדל, מתייגע תמיד להשיג נקודת האמת, בוודאי אינו מתיירא משום רע עין. אין לו פחד מכלום. אין דבר כזה, לא עין הרע ולא כלום. מי שבאמת הולך לפי האמת. כי מה יעשה לו אדם? מה יכול כבר לעשות לו? מאחר שכוונתו אל האמת לאמיתו, בתנאי שאתה ממש אמיתי. למה? כי אותו רע עין רואה רק נקודה ואתה רואה את הכולל. אז מה, איפה הוא ואיפה אתה? שעל ידי זה הוא מנצח תמיד. וכמובן מדברי אדוננו מורנו ורבנו ז"ל על פסוק וגם נצח ישראל לא ישקר. בסדר? איפה זה פסוק? כתוב הפסוק הזה? אה? אוקיי. מה שכתב שם, שניצחון אינו סובל אמת. מה זאת אומרת ניצחון אינו סובל אמת? הניצחון של הרע, כן, לא סובל את האמת. אבל השם יתברך, אפילו בניצחונו לא ישקר חז ושלום. זאת אומרת שהניצחון של הקדוש ברוך הוא, הוא נצחי. כל פעם שהקדוש ברוך הוא שיפר את העולם, השיפור הזה הוא לא זמני, הוא נצחי. אני חוזר ואומר, אם השתפרת וכיוונת לאמת, השיפור שלך הוא נצחי. הקדוש ברוך הוא משפר את עולמו כל רגע, נכון? הולך וטוב. אז שום דבר לא יכול לחזור אחרונית. אין דבר כזה רגרסיה בעולם. רק שיפור, הולכים רק לעולם אופטימי יותר ובריא יותר ומושפע יותר בשפע אלוהי וכל מה שאתם רוצים. הולכים רק לכיוון של טוב. הולך וטוב. אין חזרה לדברים רעים כמו שהיו אתמול. אין דבר כזה, כי רק העולם הולך ומתבשם יותר. למה? כי הוא בנוי על האמת. דהיינו כנ"ל כי רק השם יתברך וכל החפצים לעשות רצונו באמת, שימו לב כמה פעמים חוזרת המילה אמת, כן? הם זוכים לבחינת נצח. אמת זה נצחי. דהיינו בחינת ניצחון אמיתי, לא ניצחון של, כן, אתה חושב שניצחת ולא ניצחת כי זה הכל זבל והכל שקר בגלל שזה זמני בכלל. אין אמת זמנית. אין דבר כזה אמת זמנית. בסדר? הזמני הוא שקר. לכן היינו בחינת ניצחון אמיתי, בחינת נצח ישראל לא ישקר. האמת שייכת ליהושע? כן, כן. אבל שאר הניצחונות הם כולם שקר, ואינם יכולים לסבול האמת. זאת אומרת, האמת מסנברת את כל השקרים. אין ניצחון כזה. כל מה שיאמרו להם דברי אמת, נפלא ונורא, שאי אפשר להכחישו בשום שכל האמיתי, הם דוחים אותו באמתלאות של שטות והבל מחמת ניצחונם הרע. זאת אומרת שהרע לא יכול לסבול כשאומרים לו דבר אמת, הוא מנסה להכחיש, מנסה לדחות, אבל זה לא יעזור. למה הוא עושה את זה? כי הם בבחינת רע עין.
כן, זאת עין הרע שלא מסוגלת להכיר באמת. ועל כן באמת שוכחים בעולם הבא ואינם חושבים על חיתם כלל. כאשר הם יודעים בעצמם מעלת צדקתם וקדושתם בכל תאוות והמידות, איך הם משוקעים בכל התמנופים, כאשר רובם מודים בפיהם, וגם מחשבתם ניכר מתוך מעשיהם. ואין להאריך בזה כאן, כי האמת עד לעצמו. עד לעצמו. כן. זאת אומרת שהרב פה אומר, לא ליפול למלכודות, ואפילו תפסיקו לשאול איך. לא יכול להיות. כן. כן. או, כן, איך זה עובד. אבל זה עובד, זה ככה זה. כן, האמת היא אלוהית, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. שום דבר אחר, שום כוח אחר, ולכן העולם רק הולך ומתבשם. זאת האופטימיות של הזמן הישראלי. מי שחי במעגל הזמן הישראלי, חי בספירלה הזאת של הליכה לכיוון הטוב בלבד. וכן מבואר באלף בית, באות מריבה. לא זוכר. אין לכם פה פירושים. וכן מבואר בהאלף בית באות מריבה, כנראה שזה ספר על פי אלף בית, כן? אז באות מם של מריבה הוא מביא, כנראה זה ערכים לפי אלף בית. יש הרבה ספרים שבנויים בצורה כזאת. פלא יועץ. למשל, פלא יועץ, יש המון ספרים, נכון. מי שהוא נצחן בא לידי שכחה עד כאן לשונו. כן? מה זאת אומרת מי שהוא נצחן? מה? כל הזמן מתנגח, כל הזמן מנסה סתם, כל הזמן יש לו איזה משהו להגיד, רק כדי לסתור את מה שנאמר. איש מריבה. נכון, איש מריבה. War main. כן? האדם כזה בא לידי שכחה. אין לו שום דבר, כי שום דבר לא מעוגן בשום קשר. אז הכל נקודתי. נכון. דהיינו כנל כי ניצחון של זה העולם הוא בחינת רע עין, שעל ידי זה בא שכחה. כלומר, מי שכל הזמן מתנגח, זה אדם שכחן. אין לו זיכרון, כי הזיכרון הוא נצחי. דהיינו ששוכח באלמה דעתה, והוא שוכח את מה שהתחלנו בו בהלכה הזאת, הוא שוכח את הזיכרון. כן, הוא לא קשור לנשמתו, שהיא הזיכרון האמיתי. היינו כנל כי ניצחון של זה העולם, כל הניצחונות, כל הניצחונות של, ש, שרואים כאילו שיש פה ניצחון. את רואה איזה רשע שמנצח, את רואה דבר שכאילו מנצח, אבל זה רק בעולם הזה. אתה רואה אדם, אבל אני רואה דבר עצמי שאתה מתגבר על איזשהו משהו. אבל זה קשור לעולם הבא שלך. אם זה לא קשור לעולם הבא שלך, זה שקר. כי העולם הבא הוא נצחי. בסדר? לנשמה. לכן הוא בא לידי שכחה. הנה, ששוכח באלמה דעתה, מה זאת אומרת ששוכח באלמה דעתה? הוא שוכח את העולם הבא, את הבחינה של העולם הבא שבו. הוא פעל רק בעולם הזה באותו קטע. אני אגיד לכם את זה בצורה אחרת. כל מה שאת פועלת, וזה לא מעוגן בנשמה שלך, זה לא מצליח. בסדר? כל מה שעושים, וזה קשור רק לגוף, לפן החיצוני שלנו, לא יצליח. לא יכול להצליח. זה שקרי. אז גם אם זה מצליח, ואת חושבת שזה מצליח, זה רגעי, ואין לזה שום זיכרון. אבל כאן, אם אני מבינה נכון, בשכחה של הזיכרון, אז מספיק שאנחנו רואים נכוחה, אז מקצר גם את התהליך של הניצחון הגלוי של העולם. נכון. זה, כבר, זה עוד שלב. זה, אם את רואה את האמת כמו שצריך לראות אותה, גם אם נדמה לך שהפסדת, יש כבר השפעה וזה מקצר את הזמן של הסבל שלה. נכון. אבל פה הוא הוסיף עוד רובד, שכל דבר שלא קשור לנשמה, כשאת עושה אותו, אז הדבר הזה רגעי, וזה לא ניצחון אמיתי על שום דבר. גם אם למשל אדם אומר, כמו שעכשיו אמרה מור, התגברתי על משהו, אם זה לא בא מהכוח של הנשמה, אלא זה היה רק איזה מין כפייה גופנית כדי לא לעשות את זה, אבל לא טיפלת בנושא הפנימי, אז הדבר הזה יחזור. שומע, זה לא מצטרף, כי הכפייה הזאת היא באה, אם היא בכיוון הנכון, היא באה ממקום הנשמה.
בא ממקור נשמה, אבל אתה לא זכרת את הנשמה באותו רגע. אז זה פחות חזק. השיטה הביוריסטית. מה? השיטה הבי... טוב, גם אחרי המעשים ממשיכים הלבבות, אומר שיש גם יכול לבוא עם מעשה... נתחיל עם המעשה. נכון, אבל אם המעשה הוא בנוי, כן, קשור לבחינה הפנימית שלי. זה לא מעשה חיצוני בלבד. דוגמה, כן, אתה מתפלל, אז באת עם הרצון הפנימי של הנשמה שלך להתפלל, אבל התפילה שלך היא, אם צריך לשקול אותה במשקל, היא גופנית בלבד. היא בגלל שאתה פה, אתה לא שם. גם אין לך חשק להיות פה וכו' וכו'. אז נכון שבכל זאת אתה פה, אבל זה לא אותו דבר. כלומר, התפילה שלך היא, אין לה משקל אמיתי. אבל אם התפילה שלך היא קשורה לנשמה הפנימית, ועכשיו אני אומר דבר קיצוני, גם אם לא התפללת את כל המילים בתפילה, בגלל שהיא קשורה לעומק, אז היא אמיתית יותר. כלומר, אתה יכול לקרוא תהילים כל היום, אבל אתה לא שם, ואתה פשוט יכול לחשוב על הנשמה שלך, שהיא כל הזמן אומרת תפילה, ולהגיד משפט אחד בתהילים הרבה יותר חזק. לא כמות, איכות. להרגיש כל הזמן שזו שלמות, שלא רק הדבר הזה עכשיו פעל. בסדר? כשחוטאים זה בגלל שרק חלק מהגוף פועל. לא פעלת בשלמות המכלול של האורגניות הנפשית שלך. אז צריך להחזיר כל הזמן הכלל. להגיד לו, תשמע, אתה כללי. עכשיו היד שלך כאילו עשתה דבר לא נכון. אבל זה לא עובד ככה. זו השפעה כללית שהתבטאה דרך הזרוע, דרך היד. אל תפריד את היד שלך ממך. קוראים לו יעקב, אז תגידי ליעקב, כן, אתה, היד שלך לא גנבה. אתה פשוט לא קשוב לכל יעקב. יעקב זה כוח שלם, גדול. יש יעקב. כן, לא חשוב, אני לא יודע, אני... כן? לא חסר לדעת אולי לך. בסדר? הורים אומרים את זה גם לילד, זה לא מתאים לך. נכון, זה לא שייך למכלול גם כן. אתה לא פעלת מכל כולך. אני יודע שהלב שלך... עכשיו יש מדרגה שלך שיצאה מהקבוצה שנקראת יעקב. שאתה כל כולך קבוצה גדולה מאוד. אז עכשיו עשית כאילו איזה חלק ממך יצא ועשה שטות. תחזיר את החלק הזה ליעקב הכללי, ואתה תראה שתהיה הרבה יותר חזק. זה עדיין קשה לדבר עם ילדים כאלה, שמטפלת כברי... בסדר, אבל לאט, זה נכנס, זה נכנס. אפשר מאוד שתגידי, אבל אני אומר כקבוצה. אצלך כל אחד זה כוכב על. בסדר, אבל צריך לקחת כל אחד לחוץ. אין ספק, אני לא אומר. אוקיי, אבל מריבוי אבונותינו התגבר הרע עין כל כך, כן? כלומר, אנחנו, מה אנחנו עושים? לצערנו, אנחנו מפרידים. אז כל איבר קטן בעצם עושה מה שבא לו. כן, אז אין קשב וריכוז לטוטליות. כן, נכון. עד אשר רוצה לסמות עיני ישראל, כן, כי העיניים זה החוכמה, זה המגדלור, חז ושלום, לבלי להסתכל על האמת. אז מה הוא גורם לו? לפעול מכל מיני תנועות של אימפולסיביות, כן. זה לא קשור לכולל. הייתה לך איזה מין יציאה כזאת, כמו שאדם אומר מילה גסה, כן. אז מאיפה יצאה המילה הזאת? בגלל שהוא לא, באותו רגע הוא לא חשב על המכלול. פתאום יצא לו כאילו משהו מהבניין השלם, איזה ניצוץ יצא לו. אז אומרים לו, תחזיר את זה בפנים, זה לא מתאים. כן? תראה את הטוטליות הזאת, אף פעם לא תעשה שטויות. כל רגע שתראה את הדברים בצורה כזאת, אתה תהיה הרבה יותר חזק. ובכל התחומים. על ידי זה נחרב בית המקדש. כי מה זה חורבן הבית? התפרטות. פרטים, נקודות. והגלות מתארך, גלות זה נקודות. זה אוסף של נקודות, אוסף של ימים שאין בהם קשר אחד לשני. בסדר? וגאולה זה הבנת המכלול. בסדר? אז גלות זה פירוד, וגאולה זה מכלול. אתה
התורה שבכתב, מה שאמרנו לה, הוא היה אומר, כן. אז כאילו זה, הם לקחו את הכלל של בן אדם, ולתקשורת, אני חושב לצערי, זה בדיוק הפוך. נכון, נכון, בדיוק. הוא אף פעם לא היה אומר. הוא כל הזמן אומר משהו אחר, כי אין לו שום אמת. זה סתם לזרוק מילים באוויר. לכן לא חייבים לענות מיד. לענות מיד, כששואלים אותך שאלה, או כשאומרים לך משהו, או כשאת מרגישה מותקפת, או מותקף, זה בדיוק להוציא את המילה שלא צריך, בגלל שהיא לא קשורה לכלל. אז קודם כל אני נאסף, אוסף את כל החלקים שלי, ואז אני מוציא מילה אחת שהיא בעצם השליח של הציבור שלי. ולא סתם לזרוק דברים מהבטן. שאחרי זה אתה חייב להחזיר, כן? אז אומרים לך, תחזור בך. כן, מה זה תחזור בך? קח את מה שאמרת ותכניס אותו עוד פעם לזה, כי הוא יצא לך, אני לא יודע מאיפה. כן? אני חושב שאין ספק שאנחנו בתהליך כזה שבאמת תופסים את סוף הגלות וזה שעם ישראל באמת חוזר לארצו ולא יודע, אני בכל אופן ראיתי, אני לא יודע איפה כל אחד מכם היה ביום שני האחרון, אבל ראית את העוצמה המיוחדת הזאת, אני דווקא אומר לגבי המוות של האב ועובדי הזה, כלומר ראית שמרוב שהוא זה היה כל כך כללי שזה היה באמת בעוצמה מאוד מאוד לא פשוטה. אנשים סיקרו את זה בכל העולם. מה זה חזרה של עם ישראל לארצו? זה לראות את האמת. החזרה של הפרטים שנשרו אל המכלול. בדיוק מה שאנחנו אומרים עכשיו. בסדר? יהודי שיצא זה כמו מילה שיצאה מהבטן. עכשיו המילה הזאת חוזרת לחיק. כן? לבית. אז מה נשאר לנו? רק משיח תתקנו בבית המקדש? לא, לא, יש עוד כמה דברים קטנים בדרך. כן, חשובים לא פחות. כן, משיח זה רק תוצאה. לא, לא להתעלות במשיח. לא, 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 ודאי. כן, משיח יבוא. לא, הוא בא, הוא פה. הוא מתגלה. אבל בשביל הגילוי האמיתי, כן, אנחנו צריכים להבין יותר ויותר, כמו שאנחנו בעזרת השם משתדלים לעשות, להבין את הפן הכללי. כל זה כדי להכשיר אותנו להקשיב ולשמוע ולהבין את השיעורים שהוא ייתן. המשיח יעביר שיעור. אם אין לנו את הכלים להבין אותו, אז הוא ידבר באוויר, מסכן. גם אם קוראים לו מלך המשיח. אז עכשיו אנחנו מכשירים את הכלים שלנו להבין את הדיבור שלו. יהיה לו סוג דיבור שדומה מאוד למה שאנחנו עכשיו לומדים. בסדר? אז צריך להתרגל למינוחים ולמונחים ול... ניסוח של תורת הסוד. אפשר אפילו לחשוב על זה שהוא כבר נותן את השיעור הזה. נכון. ואנחנו בהדרגה מבינים יותר וקשובים יותר. בדיוק. איך אני יודע את זה? איך אני יודע את זה? בגלל שזה מה שכתוב. זה מה שכתוב. חז"ל אומרים לנו בכל מיני מקומות שתורתו של משיח ביחס לתורה של היום היא כמו, התורה של היום כמו הבל לפני תורתו של משיח. למה? כי התורה שהייתה, כשנאמר המשפט הזה, זה בעצם כשאתה לומד את התורה החיצונית. תורה הפנימית, זה תורה של זוהר, זו תורתו של מלך המשיח, כתוב בכל מיני ספרים, במיליוני ספרים, שהתורה של המשיח היא תורה שבאה להחזיר לנו נבואה, ונבואה זה תורת עץ חיים. כן, תורה דעתיקה סתימה. כל מה שאנחנו, כל המונחים האלה, כל הביטויים האלה, הם תורתו של מלך המשיח. חסידות, כשהבעל שם טוב פגש את המשיח ואמר לו מתי תבוא, אמר לו כשהחוכמה שלך תפוץ כלפי חוץ. אז יש לנו מלא מלא מלא. אז לכן אנחנו יודעים, כתוב בתיקוני זוהר, בכל מיני, כל התיקונים, שזאת התורה. נכון? סליחה, הדיבור שלנו שלנו בארץ ישראל הוא שונה מדיבור בעולם? בטח. בכלל כיהודים הדיבור שלנו שונה, אז אחת כמה וכמה כשאנחנו חוזרים לארצנו, אנחנו חוזרים לדיבור הרבה יותר מקורי, פנימי, זהותי. כן, הדיבור שלנו משתנה. יהודי לא יכול לדבר כמו שביבי דיבר באום לפני 200 שנה, יהודי לא יכול היה לדבר בצורה כזאת.
שהזכיר את האבות ואת זכות האבות, אברהם, יצחק ויעקב, מול כל העולם. כן, תקע להם פקק בפה לכולם. אי אפשר להגיד דברים כאלה. עכשיו אפשר לומר דברים כאלה. אנחנו מתחילים לשדר לאומות העולם. מתוך החיבור. נכון, שמעתם את הדברים שהוא אמר באום? כדאי לכם. חבל, שיעור תורה. ממש שיעור תורה. כל מי שמזלזל, כל מי שמזלזל ככה בממשלות ובדברים האלה, כדאי לכם להקשיב ולהשתמש בזה כשאומרים לכם מה זה הנשמה, מה זה הממשלה הזאת, ממשלה של חילונים וזה. כדאי לכם לחזור על המילים. תכתבו, תראו כמה ביטויים של קודש נאמרו שם. מה? אמר פסוקים. כן, הוא הביא פסוקים מהתורה, הביא דברים, אנחנו... מי משפיע עליו? מה? יש אנשים שמשפיעים עליו? הנשמה שלו. כן, הוא חלק מעם ישראל, והוא שורש, הוא מלך. אין מישהו שמשפיע. יש לו בקרבתו מלא אנשים. כן. יש לו אנשים בקרבתו, גם יש לו חוג של תנ"ך כל שבוע, יש לו, הוא לומד. כן, זה משפחה של תלמידי חכמים, לא לשכוח. כל הילדים, כל הנכדים הם... גיבורי ישראל. זה לא סתם. אז לא לזלזל בדברים, לא לדבר חס ושלום לשון הרע על אנשים, בלי להקשיב בתוכן באמת מה הם רוצים לומר ומה הם כן אומרים. ודבר כזה מול אומות העולם שווה מיליונים של שיעורים בין עצמנו לבינינו, בינינו לבין עצמנו. כי פה זה שידור עולמי, זה תהילתי יספרו. זה תהילתי יספרו. שבוע שעבר. באום, תיכנסו לאינטרנט, תראו את ה... תקשיבו למה שהוא אמר. על ידי זה שמשכח, על ידי זה שמשכח מלב זיכרון העולם הבא. ומה יהיה? תקום כבר. כן. ועל ידי זה אין שווים לשם יתברך בכל לב, ועל כן התחיל החורבן ב-17 בתמוז. כן? כי אז התחיל השכחה. ישברו הלוחות. 17 בתמוז. לא, אני לא מדבר על החורבן. חורבן זה כמה אלפי שנים אחרי שבירת הלוחות. אני מדבר על השורש. למה נשברו הלוחות? כי זה מראה שאתה לא מסוגל לקבל שלמות. אז זה מתפוצץ. נכון, אתה... יש קושי, יש פחד. כשבא משהו טוב, יש לנו איזה פחד. יש נטייה פנימית לסבול. לחשוב שהסבל הוא חלק מהמציאות שלי, ואז אני מרגיש שאני חי. חברה שעברה לבית חדש, היא אומרת, תשמעי, היה לי יותר קל לגור בצינוק שהייתי גרה 3 שנים שם, מאשר לעבור לבית חדש, שפתאום היא אומרת, אני צריכה להתרגל, זה אומרת, אני מתה מפחד. היא לא יודעת מה לעשות בבית, היא אומרת לי להתרגל, לקבל את הטוב, זה הרבה יותר היה קל מאשר בתוך ה... אסיר בכלא, מסודר. אסיר שיקם כל בוקר, יש לו סדר יום, עושה מסדר בוקר, ארוחת בוקר, הולך לעבוד באיזה משהו בתוך הכלא, הולך לישון. כיף לו. לא כיף לו, כי הוא רוצה לצאת. לא, לא כולם. לא כולם רוצים לצאת. שעושים הכל כדי שיעצרו אותנו. כמה אנשים רוצים להיעצר? יש להם קורת גג, יש להם אוכל. כמה אנשים רוצים לאכול חינם בתוך קיבוץ כזה של שקט? נמאס להם מהחיים. הכי טוב זה כלא. מה את חושבת? והכלא הזה לאו דווקא כלא. זה יכול להיות אצלנו, בחיים שלנו. כל אחד חי, זה מרגיע אותו. כן? יש זוג שבא לראות אותי לפני 1.5 שנים. כן? היו ב... חבל על הזמן, אם היה להם סכין, היו הורגים אחד את השני לידי. כן. עבדנו ביחד, חזרו לראות אותי לפני 2 שבועות. אמרו לי, תשמע, משעמם לנו. למה? הכל טוב בינינו עכשיו. אמרתי להם, אבל באתם כדי שיהיה טוב, נכון? אז עזרנו אחד לשני, עכשיו טוב לכם, כיף לכם. אמרו, כן, אבל אנחנו כבר לא רבים. אז הייתי צריך להסביר להם הפעם שהקשר הזוגי שלהם לא חייב להיות קשור למריבה. כי הם התרגלו להיות בקשר דרך הריב. נכון? אז עכשיו הם אומרים לי, אין לנו אפילו חשק להתקרב פיזית. כי אז היינו מתקרבים אחרי מריבה.
אתם מבינים? זה טריגר, אז הכל צריך, הכל לחזור על הכל, וזה אנחנו צוחקים, אבל זה כן, נכון. זה ממש מטמא את הלב, נכון. ונורא. נכון. אז זה בחינה כזאת של עבודה זרה, זה נקרא עבודה זרה. אתה רגיל לקבל את האור דרך הכעס, הקליפה, כי אתה מרגיש לפחות שיש לך קשר. כן, אז הקשר הזה הוא יכול להיות קשר מאוד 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 ברוטלי באלימות, אבל לפחות זה קשר. יש נשים שאוהבות שמרביצים להם. הם התרגלו לזה, לקשר, הם אומרים, יש לי קשר עם בעלי. ואני אומר לאישה הזאת, אבל תצאי, תברכי מהבית הזה כבר. לא, ככה אני מרגישה שאני חיה, הוא נוגע בי. הוא נוגע בי. נכון. אז החיים, יש אנשים שחיים רק דרך כסח. והם מרגישים שהם חיים. עשיתי משהו היום. רבתי עם זה, עם זה, עם זה. אני קודם כל יוצא בבוקר עם מלא אקדחים. נכון, אז צריך לעשות סוויץ' ולהבין שהקשר הוא לאו דווקא קשר בצורה כזאת. הקשר יכול להיעשות בהחלט בחידוש, בהתחדשות. תבין שהקשר שהלך עד היום הוא לא קשר אחד בלבד ואי אפשר אחרת. אני אלמד אותך לקבל את אותה עוצמה, את אותה שמחה, את אותו קשר, אבל בצורה של עדינות, בצורה של שקט, בצורה... אתה יכול לחוות את זה וליהנות מזה. אבל בשלבים הראשונים זה מפחיד אותך, כי אתה אומר, וואי, לא קורה כלום. כן? לא קורה כלום. צריך שהחיים יהיו מלאים בקולות, ברעשים, בטלוויזיה, ברדיו, בקולות, במוזיקה. שנייה, בלי כלום, אתה משתגע, אתה מפחד. וואי, אני נפגש עם עצמי. כן? אז עדיף לשמוע כל מיני קולות מסביב, קולות רקע. זה שייך לנצח, זה הנצח. בשפה של השיעור זה מריבה, כאילו אם בן אדם כל הזמן מתעסק עם הטלוויזיה ועם כל מיני דברים שלא קשורים לנשמתו. אבל הוא רק מרגיש שיש לו איזה מין משהו נוגע בו, העיקר שיהיה איזה שידור. כי ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות, זה הסוד, כן? שעל ידם בא שכחה לעולם. 17 בתור, אז בואו נקבל את הטוב ונשתברו. נכון, כלומר זה מתן תורה המיוחל, האמיתי, ושם זה נשבר. כלומר לא היינו מסוגלים לקבל את המכלול. אנחנו מסוגלים לקבל רק פרטים. אחת דיבר אלוהים, שתיים זו שמעתי. כמו שאמרו אבותינו ז"ל, הוא מובא בתורה הנ"ל. והיינו כנ"ל שעיקר החורבן על ידי השכחה. זה החורבן. חורבן מתחיל בפנים ומתפשט לבית. חז ושלום. שבא על ידי הרע עין, כל זה נקרא עין הרע, כן? שהתקנה בישראל, אותו רע עין, כלומר מדרגה שנקראת רע עין, כלומר הפירוט, רע זה לשון רצון עצמי, שהתקנה בישראל שזה מכלול. ישראל זה כלל. עד שסיתם לעשות העגל. כלומר, מה זה עגל? פרט. זה אנטיתזה של מתן תורה. תורה זה כלל, עגל זה פרט. כן, בגמטריה אוסלו. השאלה אם... זה בוודאי זיכרון בעצם, הם היו צריכים לעשות משהו שהוא מוחשי כדי שיהיה זיכרון לדבר הזה? לא, הם פשוט לא יודעים איך לקבל את האחדות האלוהית בעולם הזה. אז זה חייב לעבור דרך כל מיני סממנים, ואם הם רגילים לחיות דרך כסח, אז זה חייב לבוא דרך משבר. גם כשזה בא דרך משבר, הם הרגישו כאילו שהם עשו משהו. כלומר, אדם שאין לו משבר לפחות פעם ביום, הוא מרגיש שהיום שלו עבר לריק. אז זה נותן כאן משמעות חדשה, לשמח וחלקי. אם באמת קשה לקבל את השומר, אז אפשר בחלקים. נכון, יפה. אבל בתנאי שהחלקים, את יודעת שהם חלק מהשלם. שהם חלק מהשלם. אם את מפרידה לגמרי... גם ההבנה הקודמת היא כשאת מבין שזה חלק מהשלם, גם אם אתה רואה את הסלם. כן, נכון, נכון, נכון. בהחלט.
ועל ידי זה נשתברו הלוחות ב-17 בתמוז, ונמשך שכחה על ידי זה, באו כל החורבנות. זה השורש לכל החורבן. ועל כן צריכים לבכות מאוד בין המצרים, בפרט בתשעה באב על חורבן בית המקדש. כן, ועוד הוא מדבר בתקופתו, שזה כבר כמה שנים? 200, בערך 200 שנה. היום אם הוא היה חי בתקופתנו, כן, הוא אומר בוא תעזור לי, אני צריך לשנות כמה פסקאות. כן. זאת אומרת, יש מדרגות שעכשיו משתנות במציאות, דפקטו, אז אנחנו חייבים לקחת את זה בחשבון, אי אפשר להמשיך כאילו לא קרה כלום. כי זה כוח של נבואה, זה רוח הקודש. כן, כי הוא חי כבר את האורות. לכן הוא קרא לספרים שלו אורות, בזמן חושך. דרך אגב, כולם נפלו עליו בגלל זה. בגלל שהוא קרא לספרים שלו אורות. כן, מה זה אור? כמה זה בגימטריה אור? 207, נכון? זה בגימטריה מה? מה זה 207 באותיות? רז. כלומר, זה הסודות. הוא הביא את הזוהר. כן, רז זה אותיות זוהר. אין? בתוספת ה' שזה בעצם ביטוי ממשי, נפח. ולכן, בזמן בית המקדש חרב, כן, אז עיני יורדה מים, כדי להכניע על ידי הדמעות של העיניים את הארס של הרע עין. כי הדמעות הן מלוכות, נכון? מאוד. והמלח הזה הוא בעצם, זה בעצם ממתק את הדינים. כמו שמולכים את הבשר, אז זה יוצא מהעין וממתק את הדין. לכן הבכי מרגיע את האדם. כמו שכתוב בדוד, כשבא עליו הרע עין, כן, של אבשלום, שאמר, אז אולי יראה השם בעיני. ופרש רש"י, בדמעות עיני. וכן כתיב שם, ודוד וכו' עולה ובוכה, וכל העם אשר איתו, כן, ועלו, עלו ובכו. כן, כל הבכיות האלה ממתקות את הדין. וכל זה כדי להינצל מרע עין על ידי הבכייה בעיניים. וזה בחינת הייתה לי דמעתי לחם. כן, ג' הוויות. כלומר, הדמעה הופכת להיות ללחם, זה מרגיע את האדם, זה נותן לו ראייה מחודשת. הוא שוטף את העיניים. אלה הזכרה, ואז פתאום הוא חוזר לזיכרון. כן, הבכי קשור מאוד מאוד לזיכרון. כשבוכים, כן, הולכים לים. לכן הים מלוח. אבל יש כאן איזושהי תהייה של אם אנחנו בוכים ואנחנו עוזים וכואבים את המשבר הזה, אז כאילו מה אנחנו כרגע מרשים לעצמנו לא לראות את הרצף? לא, צריך. יש זמן שצריך לבכות. למשל, אבל יש לו שלושה ימים לבכות. הוא חייב לבכות. צריך לבכות. כי הוא רואה שיש פרט עכשיו במציאות שהוא חסר. ואחרי שלושה ימים הוא מחזיר את כל זה לפרופורציה הכוללת. ולאט לאט הוא חוזר לשנה, ואז הוא מבין יותר טוב את התהליך, ובסוף הוא גם ביום המוות של אותו אדם שהוא בכה עליו, הוא עושה הילולה. כן, ביום שרבי שמעון מת, באותו יום, בכו, נכון? כולם בכו. אבל אחרי שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, עשר, 200, 300, 2000, עושים חגיגות. כן. אז יפה, אז גם זה בתמונה של מכלול כולל, אדם גבוה, גם שם יכול לראות את הטוב בסופו של דבר. למרות שזה קשה מאוד. ובהחלט, אנחנו בני אדם עם כל החסרונות וקשה לנו לראות את זה, אבל אנחנו חייבים להיות בוודאות שהקדוש ברוך הוא עושה רק את הטוב בסדר הנכון. וזה קשה מאוד לבן אדם, אני לא סותר פה את הקשיים, כן? אנחנו גם מרגישים וחייבים להרגיש את זה. חייבים להתאבל, זה העניין של האבל. אבל אנחנו מתפללים, כן, שהקדוש ברוך הוא יפקח את העיניים ונראה את המכלול הכולל, מה יצא מזה. איפה הרווח שם? כן, זה דברים לא פשוטים, אבל זאת האמת. הקדוש ברוך הוא, מעת השם לא תצאנה הרעות והטוב. הקדוש ברוך הוא עושה טוב.
אנחנו לא מבינים כי אין לנו כלים לראות את זה. אבל אנחנו מאמינים ולומדים שהקדוש ברוך הוא לא יפקיר את עולמו, ויש סדר מוחלט בעולמות העליונים. דבר כזה לא אומרים לבן אדם שעכשיו הוא מתו מוטל לפניו, אבל אחרי 20 שנה, 30 שנה, 10, 15, אפשר קצת להתחיל לדבר איתו קצת יותר, כן, קשור. נכון, בהחלט. יש חבר סופר לי מנופי פרט שחבר שלו הוא חבלן משטרה, ויחידת חבלנים שלמה במשטרה התפרקה כי לא עשו להם הכנה נפשית לפני התקופה של הפיגועים. בוודאי. אנשים ממש... נכון. אני הייתי בקבוצה של לוחמה בטרור, ולפני כל יציאה לפעולה הייתי מרצה לחברים. מה אנחנו עושים? בשביל מה אנחנו פה? מי אנחנו? כן. ואז הם היו נכנסים לפעולה בצורה אחרת לחלוטין. כן. אחרי זה הזמינו אותי גם לצבא בכל מיני מקומות. כן. והייתי בעצם מפקדים גדולים מאוד בחיל האוויר וכו' וכו'. והסברתי להם לפני שהם יוצאים לכל מיני משימות, כן, למפקד עצמו, איך לגשת למשימה. עד כדי כך שאותו מפקד יש לו עכשיו במגירה שלו שם הוויה שנתתי לו, וכל פעם שהוא יוצא למשימה, כן, הוא כבר הבין את הרעיון של הכולל, של העניין הכולל, בשביל מה הוא נלחם, מה הם עושים וכו' וכו'. אבל בשביל זה צריך עבודה. עד כאן להיום.